כל הזמן להיות בשטיפת מוח בחומר שלנו. בכל מקום שאתה נמצא, אתה חייב לשמוע, ואני ממליץ הכי, ככה, זה מאמרי שמעתי. זה, איגרות, אז יש שם דברים שהם לא כל כך שייכים לעבודת השם אולי, למצבים פרטיים, אבל קודם כל זה לימוד, אין מה לעשות. ללמוד כמה שאפשר. וללמוד זה נקרא לשמוע. לא סד, לא בשכל, לא בהבנה, אלא כל הזמן שים את עצמך תחת שטיפת על ידי החומר. שטוף את עצמך. זה דבר אחד. דבר שני, זאת קבוצה. זאת אומרת, להשתדל באיזושהי צורה לעבוד על החיבור. עד שזה יהיה לך יקר. וזה הפצה ועוד כל מיני דאגות לעניין הזה, לתיקון העולם. אבל העיקר זה לימוד ואחר כך קבוצה. בלי לימוד קבוצה גם כן לא תעזור. אתה חייב, כמו שהם כותבים בהקדמה לתעש, עוד קנ"ה, אתה חייב למשוך מאור המחזיר למוטב, ולא בא סתם מהקבוצה, שתהיו חברים שם טובים. חסר חומר שהמקובלים כתבו, ויש קשר דרכו משורש עליון אליך.